чакаю, то таман туван, як туван я. Інгузельга зіз, яка туван, як туван я. Жіржіля тлере пешкен, шак туван. Шалом алейхем, ассаламу алейкум, здравствуйте, друзья. אתם צופים במתכונים מאלף עד תאו, מאחורי המצלמה נמצאת רעייתי היפה מהרן גזין נאבי זאדה. שלום. ואנוכי הקטן והצעיר מקס מלכיאל. היום אנחנו נכין ארוחה, אחת הארוחות הקלות ביותר בעולם לדעתי. קל מאוד להכין, צ'יק צ'ק, שמים בתנור וכל אחלה. בשביל זה ניקח, אנחנו נצטרך ציוד, צנצנת, יש לי צנצנת 2.5 ליטר. צריכים צנצנת, אז אני לוקח אוף אחד שלם אשר חתכתי אותו, חתיכות קטנות יחסית כאלה, אני לוקח חומוס, זה אופציונלי, כן, תבלינים תיקחו אלה אשר אתם רוצים, חוץ ממלח כמובן, לוקח קצת כמון שלם, לוקח פפריקה מתוקה ופלפל שחור, לדעתי זה מספיק. אני יודע אשר חיינו הישראלים, הסברים, אוהבים מאוד להשתמש בקורקום, אז תשתמשו בקורקום, זאת סבבה, אבל אני, מירי שלי, לא כל כך אוהבת קורקום, זה אחר כך החולצות שלי צהובות וזה כועסת עליי, אז אני לא משתמש בקורקום, אבל אפשר, למה לא? קיצור, ואני לוקח כל מיני ירקות, העיקר זה תפוחי אדמה, בסל, גזר ועגבנייה, וכל השאר אפשר, כל השאר אפשר מותר ומצווה לאלתר, מה שבא לכם. אז קודם כל אני לוקח את הסנסנת ואני שם בתוכה את החמוס, כמובן אשר השריתי אותו מערב עד בוקר, כן, ככה כמות כזאת בערך, פה אין פה, אין פה כמות, זה לא עוגה, אין כמות. אני שם את החומוס למטה, למה? ככה בא לי, חושב ששם למטה יהיה לו כיף, יהיה לו טוב. ועכשיו אני מתחיל להכניס את העוף, לוקח אותו עם צוות כזה, למה? כדי לא ללכלך את ידיי. מכניס עוף, ותכף נעשה שכבות ככה, מכניס שכבה של העוף ככה, כן? וטיבול, טיפה מלח, טיפה, כי אנחנו הרי ממלחים כל שכבה ושכבה, פלפל שחור טיפה, וקצת כמון. קצת כמון, קצת פפריקה, כזאת פפריקה מתוקה. עכשיו, ויאללה, נכניס שכבות ככה של כל דבר, קצת בצל. ומה רציתי להגיד לכם, חברותיי וחברי היקרים מפז? העניין הוא שאמר שלמה המלך בחוכמתו, אין כל חדש תחת השמש, יש שיאמר ראה זה חדש הוא, כבר היה לעולמי. מה רציתי להגיד? היום זה מין אופנה, הסרטונים עם הבישול בצנצנת רצים בכמויות בכל העולם. אינטרנט הרוסי, כי זה מה שאני צופה בעוונותיי בשפה הרוסית, מכניס בסל, וחשבתי ראה זה חדש הוא, אבל אחר כך נזכרתי שפעם הרי היו מבשלים הרבה אוכל בקדים, והלא קד הוא, צנצנת זה קד. אז פשוט חזרנו לשורשים קצת. עכשיו אני מכניס גם פלפל חריף אחד, אני אכניס אחד שלא יהיה חריף מדי, אבל בלי חריף אי אפשר. אנחנו קצתי, אפילו אני קצת ישראלי. גזר, נעשה ככה, כאלה כמו מטבעות, כן? ככה אומרים אחינו אשכנזים שעושים גפילטע פיש, חותכים את הגזר ככה בצורה הזאת, כדי שנזכה לעושר. בגשמיוס וברוכניוס. זה מזכיר מטבעות זהב. יהיה רצון שכולנו נהיה עשירים ונעשה הרבה מסעות עם הכסף. יאללה, שקיד. עכשיו תפוח אדמה כמובן. אני לא יודע, אני חותך אותו ככה, חתיכות רנדומליות, חתיכות גדולות. תפוח אדמה. עגבנייה. עכשיו את הקטע הזה של עגבנייה יש אנשים מורידים אותו, אני אינני מוריד, למה? בשביל מה? יש בו פיברים, קוראים אותו משהו עם המילה תזונתי, סיבים, כן, אני שוכח את המילה הזאת כל הזמן. קצת מלח עוד פעם ופלפל.
וחוזר חלילה, גבירותיי ורבותיי, ככה אנחנו נמלא את ה... קוראים אותו, את הצנצינת, גמבה, גם כן חתיכות ככה גסות, כן, ועכשיו אנחנו רוצים שהכל ייכנס. אם יש לכם עוף גדול, אז תמעיטו בירקות. אם יש לכם עוף קטן, תרבו בירקות, כדי שהכל ייכנס בתוך הקורים טוב, בתוך הסינסנת. חברים יקרים, עכשיו נקודה חשובה. אינני מוסיף מים כלשהם, ואינני מוסיף שמן כלשהו, ולא שומן שום דבר. את האמת, אם היה לי שומן הייתי מוסיף קצת, אבל לא שמן, לא מים. יש בעוף ובירקות מספיק גם שומן, גם נוזלים, הכל יהיה בסדר. עכשיו אני לוקח חתיכת נייר כסף ומאלתר מכסה כזה. עוד דבר חשוב, נקודה חשובה, אני חוזר ומדגיש פעמים רבות, אחזור ואדגיש, בבקשה לא לחמם את התנור בשום פנים ואופן, כי תתפוסס הסינסנת. הכי טוב זה להכניס, זאת אומרת לא הכי טוב, חייבים להכניס את זה לתנור קר לחלוטין. זה מה שאני עושה עכשיו. למטה אני שם גריל כזה, אני מקווה שאתם רואים על הסרט, או תבנית, לא משנה. שם, לא שם, כלומר, לא שם על תחתית התנור, אלא על משהו. שם, עכשיו אני מדליק את התנור על, תנו לי לשים בתי עיניים, למעלה ולמטה. שם 180, 190 מעלות, משהו כזה, בין 180 ל-200, ככה, ואני שוכח מהעוף למשך שעה וחצי, עוד יותר טוב שעתיים. ונראה מה יצא. יאללה, צ'קי. חברים, עברו שעתיים ורבע, אמרתי לכם שעה וחצי שעתיים, אבל עברו שעתיים ורבע, ואני שמח, כי זה אחד הדברים אשר מסתמק ויפה לו. אז ככה, בואו נראה מה יצא. זהו, בואו נראה מה בפנים. הריח, חברים, נהדר. וטוב, אז עכשיו אני אשים את זה בצלחות ליד ליד ואראה לכם שוב. זהו חברים, האוכל מוכן. זה מזכיר לי קצת, מה אני אגיד לכם, את הצ'יחמבילי של אחינו הגיאורגים. ובואו ניתם, תראו את העוף. רח וריח משגע את האמת. הריח משגע, תפוחי אדמה רכים, החומוס כמו שצריך. בואו נראה. השתבח שמו לעל. עמלנו לא לשב הערב. ומה זה עמלנו? כמעט לא עשינו כלום. שמנו הכל בצנצנת ונתנו לתנור לעבוד במקומנו. ועשים הצלחות ולהנות. להאכיל את המשפחה, את האהובים, את האהובות, באיזי, בכיף. אז אני ממליץ בחום על האוכל הזה. תודה רבה שהייתם ממנו, תודה שהצטפיתם בסרטון הזה, ונתראה בסרט הבא. יאללה, שלום. Хушисле алла гүлле туган як туган я, бу якларда бер кайда да туган як туган я, хиштиңнәр булмас төсле туган як туган я, толпына күне толпына ашкына, ясуына түсле.